ואנחנו מבקשים לשוחח עכשיו עם הדוקטור יונתן פרימן מהמחלקה למדע המדינה באוניברסיטה העברית בירושלים. שלום לך דוקטור פרימן. שלום רב. אני מניח שישנם רבים ששואלים על מה המחלוקת כל כך, הרי החבל הזה כבר חולק כאשר שתי המדינות זכו בעצמאות שלהם. אז המחלוקת קודם כל קשורה לעניין שבו רוב מוסלמי נמצא באזור של קשמיר שהודו שולט עליה, וגם פקיסטן וגם הודו, כל אחד אומר שכל קשמיר אמורה להיות תחת השליטה שלהם. הם כבר נלחמו ביניהם, כבר כמה מלחמות על המקום הזה. צריך גם לזכור ששתי המדינות האלו עם נשק גרעיני, אז אין ספק שיש חשש כבד גם בתוך האזור הזה וגם בעולם מדרדרות במצב, שזה יכול אפילו לגרור למלחמה נוספת. כן, תקן אותי אם אני טועה דוקטור פרימן, אבל נדמה לי לפי הערכתי הצנועה, ראש ממשלת הודו מודי, שעומד בראש מפלגה לאומית ה-BJP, הוא שמלבה את המחלוקת הקשה הזאת עכשיו, בימים אלה. הרבה אומרים את זה, אבל אפשר גם להגיד שהמציאות גם מלבה את מה שקורה פה. בתקופה האחרונה יש לנו יותר ויותר פיגועים כנגד מטרות הודיות גם בקשמיר וגם בעוד אזורים, ויש פה מין הכרזה של ממשלת הודו להילחם בטרור, גם טרור שהם טוענים שמגיע מצד פקיסטן, וגם טרור מגורמים מקומיים שם, שאו שרוצים עצמאות לחבל הארץ הזו, או שרוצים בכלל שהמקום עצמו יעבור לשליטה פקיסטנית. אפשר לומר שגם הסכסוך הזה הוא על רקע דתי, ההינדים מול המוסלמים והמנהיגים בראשם? יש כאלה שמציירים את זה בין אנשים שקשורים לשתי דתות שונות, אבל מצד אחר יש גם את העניין הבדלני, שאנשים בקשמיר, שוב רוב החבר'ה באזור של הודו המוסלמים, מרגישים שההודים אינם נותנים להם את הזהות התרבותית העצמאית. אנחנו רואים את זה גם בתקופה האחרונה עם הנושא הזה של יציאה של התרבות הזאת מהמקום על בסיס מה שממשלת הודו עשתה והרצון שלה יותר לאחוז המקום הזה. אז האיום הזה על העצמאות הזאת, התרבותית או הפוליטית של המקום שפעם היה יותר עצמאי, וגם גורם לאנשים יותר לקחת את עצמם בידיים ולהרגיש שההודים לא מסכים את הסחורה. כן, ויש לקוות שהאימות הזה לא יהפך ל... אימות גרעיני, חס וחלילה. שתי המדינות הן שתי מדינות גרעיניות. אני מאוד מודה לך, דוקטור יונתן פרימן. תודה.